כולנו מכירים חבר או בן משפחה שמתקשה להקשיב ולשמוע על ריכוז. גם לי יש חבר כזה, והוא מובחן עם מה שנקרא הפרעת קשב וריכוז. עד היום היו נותנים לו ריטלין ומקווים שהוא יסתדר. מסתבר שריטלין היא גם תרופה שלא עובדת בצורה מספיק טובה, וגם יש לה לא מעט תופעות לוואי. אנחנו מצאנו טיפול שהוא גם טוב יותר מריטלין, וגם אין לו כמעט תופעות לוואי. אז מהו הטיפול הזה? הטיפול הזה הוא טיפול בקריאה מוחית. קריאה מוחית זה שליחת פולסים חשמליים לאזורים ממוקדים במוח. הפולסים החשמליים האלה גורמים לפעילות חשמלית בתאים. הפעילות החשמלית הזאת עוזרת לספוג חומר שנקרא דופמין. אצל אנשים הפרעות קשב וריכוז, הספיגה של דופמין היא לא מספיק טובה, ולכן הטיפול הזה יעזור להם. הטיפול הזה, שהוא גם כמעט ללא תופעות לוואי, עובד בצורה טובה יותר מריטלין. איך אנחנו יודעים? כי בדקנו את זה. ביקשנו מהמשתתפים במחקר, ילדים שקיבלו טיפול בקריאה מוחית אצלנו במעבדה ומאובחנים עם הפרעות קשב וריכוז ומסביבתם, למלא שאלונים על התפקוד היומיומי שלהם. בנוסף, עקבנו אחרי קצב גלי המוח שלהם. מה שגילינו הוא שהתוצאות במדדים שונים שהמאובחנים מתקשים בהם בחיי היומיום היו מצוינות וניכר שיפור גדול. לאחר שהוכחנו את היעילות של הכלי הזה, חבר שלי יוכל להשתמש בכלי הזה באופן תקופתי וכך לקבל טיפול שהוא גם פתוח יותר וגם טוב יותר מהטיפול הקיים כיום.